לבוא לכאן. אמא שלי התקשרה אליך? את מתכוונת לתת לי להיכנס? מה אמא שלי מתקשרת אליך? אמא שלך חושבת שאני בחור מצוין. אולי תספרי לי קצת על החיים בטבע? לא. למה? לא מתאים לך להיות בישנית. אתה יכול לספר לי על חגית דגני. אוקיי. חגית דגני בלונדון ולא נראה לי שהיא חוזרת. חרדת טילים? חרדת חתונה עם עופר. היא אמרה לי שלחיות איתי זה כמו לגור בבית קברות, ואחרי שאיתי כמה דקות היא צריכה ללכת להתחמם בפריזר. משום מה, החברות שלי נהיות נורא ליריות כשהן זורקות אותי קיבינימט. למה לא נראה לי שאתה שבור לב? למה שלא תספרי לי משהו על הפרא האציל? אנחנו מקנאים. את מדברת איתי על קינה? כשאני אמרתי לך שאני לא מתחתן, שמעו את הנחת הרווחה שלך, את מזכרת בתיה. באמת, למה את לא במזכרת בתיה?